מה קורה חברים? היום אנחנו הולכים ללמוד איך לשדרג את חיי הסוללה שלנו במחשב הנייד ולשמור עליה כדי שהיא תעבוד לנו יותר זמן. השלב הראשון, בעצם נלחץ קליק ימיני על Start, Run וניכנס לקונטרול פאנל. בקונטרול פאנל תהיה לנו אופציה של Power Option. כרגע Select Plane, הפליין היחידה שיש לנו היא Balanced. אנחנו ניכנס Change Plane Settings, וכאן יהיו לי כמה אפשרויות. בעצם האפשרות הראשונה זה Turn Off the Display. מתי תכבה לי צג המחשב הנייד? כאשר הוא מחובר עם סוללה ולא עם כבל לשקע, לאחר 15 דקות. כאשר הוא מחובר עם כבל לשקע, לאחר חצי שעה. אתם יכולים לשנות את זה בהתאם לכמה דקות שתרצו. אני ממליץ לאחר רבע שעה, זה זמן סביר שאנחנו לא משתמשים במחשב, לכבות את הצג. גם פה הייתי שם רבע שעה. הפעולה השנייה היא בעצם put the computer to sleep. מתי אנחנו שמים בעצם את המחשב שייכנס למצב sleep? זה בדרך כלל גורם מספר אחד לשמירה על המחשב שלנו בצורה מאוד אפקטיבית, כי בעצם כאשר הוא נכנס לפעולת סליפ, המחשב מוריד המון סרוויסים, ובכך שהוא מוריד המון סרוויסים, אנחנו שומרים על המחשב ועל הפעולות שלו ועל הסוללה שלו, כי הוא בעצם מוריד את עצמו למינימום פעולות. אני שם את זה 45 דקות, כי לאחר 45 דקות סביר להניח שאני כבר לא על המחשב. אני עושה Save Change, וכך אנחנו יכולים בעצם לשמור על חיי הסוללה. זה טיפ מאוד קטן ממני אליכם. אשמח שתעשו לי לייק לסרטון וסובסקרייב לאתר, וניפגש בסרטונים הבאים.